טוב, ערב טוב לכולם. תקופה קשה והזויה. אני רונוניג, ואיתי שחר פרום, ואנחנו שנינו מנהלים את פרומוניג פמילי אופיס. הפמילי אופיס שלנו מלווה משפחות, למי שלא מכיר, מלווה משפחות בכל הפן הפיננסי שלהם, כל מה שקשור לכסף, ניהול הון, אשראי, מימון, פנסיוני וכולי. אני אתחיל בדיסקליימר קצר. כל מה שנאמר בוובינר הזה אין בו שום ייעוץ השקעות או תחליף לייעוץ השקעות. כל ייעוץ השקעות הוא אמור להתחשב בנתונים ובצרכים של הלקוח, ואין לראות בכל דבר שנאמר כאן כל התחייבות להשיג תשואה כלשהי. אז בואו נצא לדרך. וובינר בתקופת מלחמה. אז אנחנו חיים בחודש די מטורף, וחודש מאוד אמוציונלי וקשה, וליבנו עם המשפחות, גם של הנספים וגם של החטופים ומשפחות החטופים, ובתקווה שנראה אותם בקרוב בריאים ושלמים בחזרה בבית. רצינו לעשות את הוובינר הזה בפרספקטיבה טיפה של זמן, כדי שנוכל טיפה לשים את הרגש בצד ולנסות ולהבין את ההשפעות ואפילו ההזדמנויות שאנחנו מזהים ברמה האסטרטגית בשווקים. אז על מה נדבר? נעבור על תגובת השווקים, נדבר על התגובה המיידית שנתן בנק ישראל, נעבור על תרחישים שונים קדימה, ונדבר על האזורים שבהם אנחנו מזהים סיכונים, וגם ברמה האסטרטגית איפה אנחנו מזהים הזדמנויות. אז הגרף הזה שאתם רואים הוא הגרף של פרמיית הסיכון של מדינת ישראל. פרמיית הסיכון היא בעצם פרמיית הביטוח שמשקיע משלם כאשר הוא רוכש איגרת חוב של מדינה, במקרה הזה של מדינת ישראל. אנחנו רואים שפרמיית הסיכון בעקבות האירועים זינקה, ומתוקף כך המשמעות היא שכל חוב עתידי שמדינת ישראל תנפיק יהיה יקר יותר מעלותו לפטרום המלחמה. אז אנחנו יודעים שנוהגים בכותרות לדבר על חברות הדירוג האשראי שהן מורידות או מסתכלות או שוקלות להוריד דירוג. כאשר פרמיית הסיכון עולה, המשמעות המיידית היא שחוב קדימה הוא יקר יותר, כי הפרמיה סיכון גבוהה יותר. מבחינת שער החליפין, אז נסמן פה במלבן את תקופת המלחמה. הדולר באופן מיידי זינק מרמות של 3.8 לאזורים של 4.1 בשבועות הראשונים, מאז הוא טיפה נסוג, אבל כמובן שחוסר ודאות מוביל ריצה למקומות שנחשבים אזורים בטוחים יותר, ולכן השער החליפין עשה מהלך של משהו כמו 20-25 אגורות. חשוב להבין שאם מסתכלים בפריזמה של השנה, התקופה מתחזקת אל מול השקל, ובעצם אנחנו ראינו את העלייה לאורך השנה כתוצאה מהסיפורים הפוליטיים שהיו כאן, הרפורמה שניסו להעביר וכולי, שבעצם גרמה לשקל להיחלש בערך 50 אגורות מהתקופה של ינואר-פברואר השנה. אז מבחינתנו, אמנם יש חוסר ודאות, ולכן ברור לנו המהלך הזה של העלייה של הדולר מול השקל, אבל במידה והרפורמה או המהלכים הפוליטיים שניסו להעביר פה לא התרחשו כמתוכנן, אז יש פה פוטנציאל דווקא להתחזקות של השקל, ואת התחלת התיקון הזה אנחנו כבר רואים בימים האחרונים של תחילת נובמבר. מבחינת המדדים של המניות, אז אנחנו רואים שלאורך כל השנה המדד תל אביב היה בחסר יחסית למדד האמריקאי,
המדד האמריקאי תיקן את חלק לא קטן של הירידות שהוא חווה בשנת 2022, בתל אביב 35 חלש כבר תקופה, שוב תמונת ראי למה שראינו בשקל דולר כתוצאה מהנושא של הרפורמה והירידה המשמעותית שהגיעה בשיא ל10 או 12% בחודש אוקטובר כתוצאה מהמלחמה, טיפה מתנתנת, ולכן אנחנו רואים כבר ירידה של סדר גודל של 5% כתוצאה מהמלחמה, ו12% ירידה לאורך השנה כתוצאה מהחולשה של המדד המקומי. זה מבחינת המדדי המניות. עוד אינדיקטור שאנחנו עוקבים אחריו הוא מחיר הנפט. הנפט רגע לפני פרוץ המלחמה היה באזורים של $80, 82, עלה מעל ל-90 כתוצאה מהחוסר ודאות והחשש של אירוע גדול במזרח התיכון, ומאז הוא נסוג. כלומר מבחינתנו שוק הנפט מאותת שהוא כרגע מגלם תרחיש שהמלחמה אמורה להיות contained, אמורה להיות בכמות חזיתות מועטות, ולא משהו גדול שאמור להקפיץ בצורה דרמטית את מחיר הנפט. באופן מיידי, אחרי 7 לאוקטובר, בנק ישראל בא והוציא, היה בדיוק התאריך שבו הוא אמור היה להוציא את הפרסום של הריבית של ישראל לחודש הקרוב, ובנק ישראל בא ואמר שהוא לא מזיז את הריבית, הריבית נשארת על 4.75. מבחינתנו זה היה מהלך נכון. ראשון על יציבות המחירים, כלומר על אינפלציה, ומהלך של הורדת ריבית מוקדמת מדי הייתה מעודדת את התחזקותו של הדולר אל מול השקל, והייתה בעצם מחולל אינפלציה מעבר למה שכבר חווינו. אז הבנק מנסה לשדר שהוא רוצה לראות יציבות מחירים, לכן אינו מעלה משנה את הריבית, ובמקביל הוא עשה כמה מהלכים של שחרור חלק מהרזרבה שהוא מחזיק. הבנק מחזיק $200 מיליארד של רזרבה אצלו, והוא הודיע שבשבועות הקרובים, בחודשים הקרובים, הוא הולך לשחרר כ-30 מיליארד לצורך מיתון התנודתיות של שער החליפין. אז $30 מיליארד, אם הוא ימכור, זה, כמו שגם ראינו את זה קודם בגרף, זה אמור למתן תנודות חריגות בשער של הדולר מול השקל, ובמקביל הוא גם הודיע ש$15 מיליארד הוא הולך להשתמש בהם לטובת הגדלת הנזילות של הבנקים, כך שלא יהיה מצב שחסר דולרים בבנקים המסחריים. אז בנק ישראל נוקט במדיניות של תמיכה בשקל ובמערכת הבנקאית. ביום רביעי האחרון גם ראינו את, נגיד הבנק האמריקאי משאיר את הריבית במקום, ולכן פער הריביות בחודש אוקטובר נשמר, האמריקאי על 5.5, ישראל כמו שאמרנו על 4.75, ולדעתנו, לפי אינדיקטורים שונים, כולל מה שראינו בדוח התעסוקה בארצות הברית ביום שישי, ההסתברות לעליית ריבית נוספת שם היא הסתברות נמוכה מאוד, וכנראה שמיצינו את גל עליות הריבית שהתחיל אי שם בפברואר 22, ומכאן עכשיו תתחיל הספירה לאחור מתי הריבית תתחיל לרדת. אז כשמסתכלים קדימה על מה השוק צופה מבחינת התנהגות הריבית קדימה, נהוג להשתמש בתשואות אגרות החוב הממשלתיות לפרקי זמן שונים. מה שאנחנו רואים כאן זה תשואות האג"ח ל6 חודשים, שנה, שנתיים, עד 10 שנים ו30 שנה. הקו האדום מייצג את העקום לפני המלחמה, והקו הירוק את העקום שבועיים אחרי פרוץ המלחמה. הקו האדום מייצג את העולם הישן,
העולם הישן דיבר על זה שהריבית צפויה להישאר באזורים של 4.75 בשנה, שנתיים הקרובות, ורק אחר כך היא תתחיל לרדת. הקו הירוק כבר מגלם את המצב של אחרי המאורעות. הוא מדבר על זה שבשנה הקרובה הצפי שהריבית תתחיל לרדת לכיוונים של 4%, וכנראה שהיא תישאר שמה למשך תקופה. עוד אנחנו רואים פה שב10 שנים ו30 שנה פתאום התשואה הולכת ועולה. ראינו בשקף הראשון שפרמיית הסיכון עולה, המשמעות היא שחוב חדש שיונפק יהיה בתשואה גבוהה יותר, כי הסיכון גבוה יותר, ולכן האג"ח הארוך מגלם את זה דרך התשואות שלו. אז מה שאנחנו למדים מכאן זה שהצפי הוא שהריבית, לפחות לפי השוק, שהריבית בישראל צפויה לרדת בטווח הבינוני. אז איך ישראל נכנסת לאירוע מבחינה פיסקלית? אין לנו דוח שנתי לשנת 2023, כי האוצר מפרסם אותו פעם בשנה, אז מה שאנחנו מראים כאן זה את הדוח השנתי שפורסם בסוף 2022, ואנחנו יכולים לראות כאן את הגירעון של מדינת ישראל כאחוז מהתקציב. מה אנחנו יכולים ללמוד מכאן? דבר ראשון, אתם רואים שב-2022 הממשלה סיימה לא בגירעון אלא בעודף תקציבי קטן, אבל אם מסתכלים על השנים, ובואו נתעלם רגע מהשנתיים של הקורונה, מ-2020 ו-2021, שהיו שנים שהיו שוב בעייתיות מבחינת גירעון, בדרך כלל החוב הממשלתי בעשור האחרון נע בין 2% ל4%. זה הסדר גודל שהממשלה מרשה לעצמה להתנהל בו, כדי לשמור על מדיניות אחראית, וכדי לשמור על יחס חוב תוצר, כלומר על מינוף שהוא בשליטה. מה אנחנו רואים פה בגרף הזה? זה בעצם היחס בין כמות החוב שהממשלה מחזיקה על עצמה, לעומת התוצר שהמשק מייצר. אנחנו רוצים לראות שהדבר הזה לא מתפוצץ לנו וגורם לנו לסחרחרת, אלא הוא ברמה שהיא ברמת שליטה מקסימלית. ואנחנו רואים שיחס חוב תוצר והטרגט של מדינת ישראל הוא להגיע לאזור של 60%, ואנחנו כמעט שם, היינו ב-2022, ותכף נראה את המספרים של 2023 ו-2024 מבחינת התחזיות. אז יחס חוב תוצר של ישראל הוא בריא. אני אתן רק דוגמה מה קורה בארצות הברית. בארצות הברית היחס חוב תוצר הוא באזורים של 120%. אז תחשבו שהחוב הוא יותר גדול ב-20% מהתוצר השנתי של המדינה. אצלנו הוא באזורים של 60%. אז בנק ישראל בא ועשה תחזית בעקבות מצב המלחמה, ואמר איך הוא הולך לראות את האינדיקטורים של המשק במצב של מלחמה ברבעון הקרוב. אז דיברנו על גירעון ודיברנו על יחס חוב תוצר, בואו נראה את המספרים המעודכנים. אז ב-2023 מבחינת גירעון ממשלתי, הבנק מצפה שהגירעון יגדל באחוז, כלומר יעמוד על 2.3%. אז תראו שאמרנו שהיסטורית, אותו גירעון היה סדר גודל של 2-4%. אז 2.3% נראה נסבל, 3.5% נראה סביר. מבחינת יחס חוב לתוצר, ציפינו לרדת לאזורים של 60, לא נגיע לשם. יחס חוב תוצר צפוי להיות השנה 62%, ולעלות ל-65% בשנה הבאה, שזה עדיין באזורים שהם יותר נמוכים מהקורונה, אבל כמובן שהמשמעות היא עומס יותר משמעותי על תקציב המדינה מבחינת החזר חובות. אז התרחיש הראשון שבנק ישראל צייר הוא של משהו שהוא נראה נסבל, אבל צריך להבין שיש פה הנחות, והנחות המודל הן דבר שהוא קריטי כשמודדים מודל.
במקרה הזה הבנק הניח שהמלחמה תימשך עד סוף השנה, כלומר 3 חודשים של מלחמה, ושאחר כך המשק יצא ממצב המלחמה ויתחיל להשתקם. ככל שהפרק זמן הזה ילך ויתארך, המשמעות היא שהנתונים פה, או האינדיקטורים פה, ילכו ויוראו, ולכן האתגר על המשק יהיה גדול יותר ויותר. אבל רק רצינו לתת לכם פה בתור אינדיקציה איך נראה התרחיש הראשון שיצא מהמחלקת האנליזה של בנק ישראל. ועכשיו, שחר, בוא תעבור איתנו על התרחישים השונים שאנחנו רואים מכאן והלאה. כן, טוב. אז קודם כל ערב טוב גם כן לכולם. בהמשך למה שרון עבר עליו, אנחנו באמת נסתכל פה על המיפוי של התרחישים שאנחנו חושבים שהם הכי רלוונטיים. אז התרחיש הראשון מדבר למעשה על מלחמה שהיא בעיקר בדרום מול החמאס. אנחנו כבר נמצאים בתוך הלחימה שם, וההנחה זה כמו שרון ציין שהיא תהיה באמת ארוכה יותר מהסבבים שהתרגלנו אליהם בעבר, והיא תיקח מספר חודשים. אם באמת התרחיש יהיה מול חזית אחת בדרום, ההנחה זה שההתאוששות יחסית תהיה מאוד מהירה, ההשפעה על מחירי הנפט והאינפלציה העולמית ובכלל על השווקים בעולם תהיה מאוד מאוד זניחה, ואנחנו כמעט לא נראה שום אימפקט עולמי, והאימפקט המקומי הוא יהיה מאוד מצומצם. התרחיש השני מדבר על מלחמה עם מספר חזיתות, זה יכול להיות שלא עלינו ייפתח עוד חזית בצפון, ואולי איזה חות'ים יצטרפו, ועוד הפתעות שאנחנו כרגע לא יכולים לחשוב עליהן. במערכה כזאת היא כמובן שקודם כל מבחינת זמן, אורך הזמן של הלחימה יהיה ארוך יותר, וכמו שרון ציין, ככל שהפרק זמן של הלחימה ארוך יותר, ההתאוששות תהיה איטית יותר. בכזה תרחיש כבר כן אנחנו מעריכים שיהיה איזה אימפקט מסוים על מחירי הנפט, וזה יגרור אינפלציה מסוימת עולמית שהיא גבוהה יותר מהמתוכנן, וההשפעה על שווקי החו"ל תהיה בין קטנה לבינונית, כלומר בתרחיש הזה אנחנו כן כבר נראה איזה אימפקט מסוים, או איזה מיני פאניקה גם בשווקי העולם, כי צריך להבין שהקפיצה מתרחיש לתרחיש, היא תמיד עולה ריסק או חשש שנגיע גם לתרחיש הבא. והתרחיש הבא לצורך העניין, בין המעבר בין התרחיש השני לשלישי, הוא כבר באמת קפיצה די משמעותית, כי התרחיש השלישי מדבר על מלחמה ישירה מול איראן, יש כאלה יגידו מיני מלחמת עולם, וכמובן שבתרחיש השלישי, במידה ונגיע אליו, אז פה כבר מדובר על לחימה שתיקח שנים רבות, לחימה בעצימות די גבוהה, שכנראה יצטרפו אליה גם חזיתות נוספות מהצד שלנו, אבל גם עוד גורמים מערבים שיצטרפו ללחימה, ולכן בתרחיש כזה כבר מחירי הנפט, אנחנו צופים שתהיה עליהם השפעה מאוד מאוד משמעותית, זה יגרור כמובן אינפלציה גבוהה בעולם, אינפלציה שיכולה גם להימשך מספר שנים, ולכן התנודתיות והפאניקה בתרחיש השלישי צפויה להיות מאוד מאוד גבוהה, אנחנו נראה הרבה מאוד פאניקה, ולכן זה התרחיש השלישי והוא באמת הקיצוני ביותר. מבחינת מה שאנחנו חושבים ומה שהרבה מאוד מנהלי השקעות ואנליסטים שאנחנו מדברים איתם, זה שהשוק היום כבר מתמחר או מגלם בתוכו את התרחיש מספר 1 ואפילו טיפה מתרחיש מספר 2, ולכן אנחנו לא כל כך חוששים אם זה יהיה הסיטואציה. צריך לזכור גם שהלחימה פה שלנו בפרונט, אומנם מול חיזבאללה או חמאס בעיקר וטיפה חיזבאללה, אבל זה לא באמת מערכה של ישראל מול הכוחות האלה, יש פה מעלינו גורמים שהם גדולים יותר, כמו ארצות הברית ואירופה וכולי, שיש להם אינטרס גם לחזק אותנו ביטחונית וגם כלכלית. כבר אנחנו רואים שצפוי להיות סיוע מאוד משמעותי מהכיוון של ארצות הברית, ואנחנו מאמינים שיגיע גם סיועים כלכליים ממדינות נוספות במידת הצורך. כלומר, צריך להבין שאם אנחנו מנתחים את הכלכלה המקומית שלנו, אז אנחנו כבר מקבלים סיוע ונקבל ככל שהלחימה תהיה עצימה יותר עם חזיתות
נוספות יותר. אז זה טיפה על התרחישים. רוב האנליסטים חושבים שזה ייפול איפשהו בין התרחיש הראשון לשני, ואנחנו ממשיכים לעקוב, לראות באמת איך דברים מתקדמים. אז איפה למעשה הסיכונים וההזדמנויות שאנחנו רואים אותם, בין אם אנחנו מדברים על השוק המקומי, בין אם אנחנו מדברים על העולם הגלובלי. צריך לזכור שאנחנו נמצאים בתקופה שיש אתגרים גם מעבר למה שקורה בשוק המקומי שלנו, נמצאים בסביבת ריבית די גבוהה כבר יותר משנה, אנחנו נמצאים באינפלציה שהיא יחסית גבוהה ברוב העולם, והסיכונים העיקריים שאנחנו מזהים היא כניסה להשקעות של נכסים לא סחירים, מה שנקרא השקעות אלטרנטיביות, שכוללות נכסים שהושקעו בעבר. צריך לזכור שהעולם הלא סחיר, בין אם זה נדל"ן, בין אם זה חוב, בין אם זה private equity, הוא לא מגלם, הוא לא עושה שיערוכים לא ברמה יומית ולא ברמה חודשית, והרבה פעמים אפילו לא ברמה שנתית. ולכן החשש שלנו שמי שנכנס היום להשקעות כאלה, או שכבר נמצא בהשקעות כאלה, זה שהשיערוכים יגיעו בדיליי, ויכולים גם להגיע בסוף 23 או אפילו במהלך 24 או 5, ולכן ההמלצה שלנו זה איפה שאפשר להוריד חשיפה, לצאת מהשקעות שבוצעו בפרק זמן הזה. אנחנו עם חלקכם, חלק פה מהמשתתפים הם לקוחות שלנו, וחלקכם כבר דיברנו, ומי שלא אנחנו נדבר איתו בהמשך, יש כל מיני פעולות שאפשר לעשות כדי להוריד את החשיפות האלה. אז איפה היה הזדמנויות? אז קודם כל, כמו שרון ציין, אנחנו נמצאים למעשה בתקופה שהריבית היא יחסית מאוד גבוהה, ביחס למה שהיה פה בעשור האחרון, ובסבירות מאוד טובה אנחנו מניחים שהגענו לאיזה סוג של פלטו, ומפה אנחנו נתחיל לראות ירידה. מה זה אומר? זה אומר שהיום להשקיע בעולם של אגרות חוב הוא מאוד מאוד מעניין, אם אנחנו מדברים על השוק הסחיר. גם שוק המניות היה נקודות זמן שהן היו אטרקטיביות עד לפני שבועיים, גם השוק האמריקאי, גם השוק הישראלי, טיפה הוא תיקן למעלה, אבל בעיקר בעולם הסחיר כרגע ההזדמנות היא שוק האג"ח. כי במידה, גם בסיטואציה שהריבית תישאר פלטו לפרק זמן תיאורטית ארוך, אז התשואות המגולמות הן מאוד מעניינות. היום באגרות חוב בדירוגים גבוהים, כלומר בסיכונים יחסית נמוכים, אפשר לייצר תשואה של כ6-6.5% לשנה, שזה בערך פי 6 ממה שהתרגלנו לראות בעשור האחרון, ובמידה ובאמת הריבית תתחיל לרדת, אנחנו נתחיל לראות תשואות שאפילו גבוהות מזה. בהיבט של השוק הלא סחיר, ההשקעות אלטרנטיביות, שתי אפיקים או תחומים שאנחנו זיהינו אותם מאוד מאוד מעניינים, זה קרנות שמבצעות, וחשוב לשים את הפוקוס הזה, מבצעות ההשקעות בפרק זמן הזה, לא השקעות שבוצעו בשנת 21 ואחורה, אלא השקעות שמבוצעות בשנת 23 בצורת ריבית גבוהה. שני תחומים מאוד מעניינים, אחד זה החוב הלא סחיר, שזה מקביל לעולם האג"ח. למה זה מעניין? כי תחשבו שהיום אם אני נותן משכנתאות בסביבת ריבית גבוהה ואני נועל את הריביות האלה כריביות גבוהות לכמה שנים קדימה, אז גם כשהריבית תתחיל לרדת, עדיין המשקיעים יוכלו ליהנות מהריבית הגבוהה הזאת בכובע של משקיעים. וגם ההשקעה בעולמות של private equity, כלומר להשקיע בחברות פרטיות בתקופת זמן הזאת היא מאוד מעניינת, כי השווים של אותן חברות מאוד מושפעות מהריבית. ככל שהריבית גבוהה יותר, אז השווים נמוכים יותר. ומי שמבצע היום השקעות בחברות פרטיות, גם חברות מעולות, יכול למעשה ליהנות מזה וליהנות מדיסקאונט בגלל הריבית הגבוהה. אז זה למעשה שני התחומים המאוד מעניינים שאנחנו מזהים אותם בעולם הלא סחיר. אז אמנם הזמן הוא קצר וניסינו לדחוס כל מיני דברים שלדעתנו הם חשובים, אז בואו ננסה לסכם אותם. קודם כל, התגובות שראינו כבר בשווקים הן מגלמות את התרחיש הראשון. צריך להבין שיש ניתוק לבין מה שקורה בפועל ועלול לקרות לבין שוק ההון. שוק ההון תמיד מגלם ציפיות למשהו שעתיד לקרות קדימה, ולכן אנחנו לא נהיה מוטרדים גם אם תיפתח עוד חזית כרגע עם הצפון, כי כבר חלק מהשוק מתמחר את זה.
אז זה דבר אחד. אנחנו עדיין נמצאים בעולם שיש בו באמת הרבה אי ודאות, ראינו פתאום כל מיני גורמים שלא ראינו אותם מגיבים לדעתי הרבה מאוד שנים אם בכלל, ולכן כל גורם כזה שיצטרף יכול לייצר פאניקה בשווקים וכולי. שוב, הדגש שלנו הוא תמיד לעבוד רציונלית, לנקות את הרעשים ואת הפסיכולוגיות, ולנסות לעבוד מאוד מאוד קר בין מה השוק מגלם, מה הוא מתמחר, לעומת מה שקורה ועלול לקרות בפועל, לפי זה להגיד. עוד דבר שעברנו עליו, הכלכלה הישראלית היא יחסית נמצאת באיתנות מאוד טובה, נכנסנו לסייקל הזה של הלחימה ביחס חוב תוצר מעולה, ביחס של גירעון שהוא סביר, ולכן אנחנו יכולים לספוג גם את הלחימה בדרום, וגם אם תתפתח כנראה עוד חזית או שניים, גם אם זה הכלכלה תדע להתמודד. צריך לזכור שאין מערכות כאלה כל חצי שנה, זה לרוב קורה אחת ל10 שנים אפילו יותר, ולכן בהורייזן מאוד ארוך זה בטל ב60, ואנחנו נדע להתמודד עם זה. בשוק השכיר, אז אמרנו, ההזדמנויות הן בעיקר up to date, אנחנו היום ב5 לנובמבר, בעיקר בעולם האג"ח. בשוק הלא שכיר, הדגש הוא עוד פעם על קרנות שמגייסות היום, בעיקר בעולם החוב וגם בעולם הפרייבט אקוויטי. זה למעשה עיקר הדברים וההמלצות, ועכשיו אנחנו נשמח לשמוע קצת אתכם, לפני שנשמע את השאלות שלכם, ניתן לכם גם 2 דקות לחשוב על מה בא לכם לשאול, אבל אלה הפרטים שלנו, אתם מוזמנים לפנות אלינו כמובן גם בפרטי, אנחנו מנסים להעלות תוכן בצורה עקבית גם בלינקדאין, אנחנו עכשיו גם מעבירים ניוזלטר ברמה שבועית כדי לשמור אתכם מעודכנים, וגם בכלכלה הגלובלית, גם בכלכלה המקומית, אז מי שעדיין לא יצטרף, נשמח שהוא יצטרף, יכולים פה לראות את האפשרויות להצטרף, ומי שרוצה גם בפרטי יכול להגיד שהוא רוצה ואנחנו פשוט נצרף אותו. אז זה באמת מוזמנים לפנות אלינו גם לאחר הוובינר לכל מי שמעוניין. אז בואו ניתן לכם עוד דקה לשאול שאלות. יש שאלה אחת. כן. נקריא לך? כן. מה המשמעות מבחינת השוק אם תהיה מלחמת עולם? אוקיי, שאלה מעניינת. אז כמו שציינו, זה מקביל לתרחיש השלישי שדיברנו עליו. במידה ובאמת תפרוץ מיני מלחמת עולם, אז קודם כל הפאניקה בשווקים, אנחנו נראה אותם בצורה מיידית. אני מניח שזה מה שראינו, הכי מקביל זה אולי מה שהיה בקורונה, שבפרק זמן של פחות משבוע, שווקים ירדו בעשרות אחוזים. בדרך כלל אני מניח שאם יקרה סיטואציה כזאת ותפרוץ מלחמה באמת כזאת משמעותית, אז כל מה שנקרא בערך בתקופות כאלה, אנשים מוכרים את כל הסחורה בכל מחיר, ואנחנו נהיה ירידה מאוד מאוד משמעותית של השווקים. דווקא בסיטואציות כאלה, הדבר הנכון הוא לגלות אורך רוח, שנייה לתת לדברים להירגע, ולהבין איפה נפתחו הזדמנויות, כי ברגע שאנשים בפאניקה אדירה, נפתחות הזדמנויות, יש עיוותים, ואין לנו ספק, ואפילו לא לרגע שזה לא מה שיקרה גם בדבר הזה. אז דווקא אנחנו ננסה לחפש איפה ההזדמנויות, ולא ללכת עם העדר. במשברים האלה או במלחמות באמת משמעותיות האלה, תמיד הדבר הנכון ללכת נגד רוב העדר. עוד איזה משפט שזכור לי שטמפלטון עבר בעבר, שבמלחמות משמעותיות הדבר הנכון הוא דווקא לקנות בדירוג, כי אם אנחנו ננצח, אז כנראה שאנחנו נעשה מהלכים מאוד מעניינים ונקנה בזול והדברים יתקנו כלפי מעלה. ואם אנחנו נפסיד, כנראה שהדבר האחרון שיעניין אותנו זה מה קורה עם תיק ההשקעות שלנו. יש עוד שאלות? כן, יש פה שאלה אם זה זמן טוב למכור מניות. טוב, אז כמו שהבנתם, וגם היה לנו עם זה שיח גם אם זה לקוח ועם כמה אנשים שפחות לקוחות בדיוק לפני בערך 10 ימים, שהשוק המקומי חטף באמת ירידות מאוד חריפות. אנחנו תמיד מסתכלים על מה הריסקים או מה התרחישים שקדימה יכולים לקרות ומה שהשוק מגלה. לטעמנו, במיוחד, אנחנו הולכים שבוע וחצי אחורה,
השוק כבר באמת גילם את התרחישים שבסבירות מאוד גבוהה, רוב מנהלי השקעות והגופים המוסדיים מניחים שצפויים לקרות. ולכן בתקופות כאלה הדבר הנכון ברוב המקרים הוא לא להוריד חשיפה למניות, זה בטוח, כי עוד פעם יש הרבה שחקנים שעושים את זה ומייצרים עיוותים. אז או שלא מגיבים או שמעלים חשיפה, אני יודע שזה לא פשוט להעלות חשיפה למניות בפרקי זמן כאלה, גם הדבר הנכון אגב זה לא לעשות את זה בפעימה אחת, בדרך כלל מחלקים את זה למספר נקודות זמן, כדי לגדר סיטואציה שהשוק ימשיך לרדת. אבל להוריד חשיפה למניות כמעט ב100% בתקופות כאלה או בסייקלים כאלה, זה טעות חריפה, אין דבר כזה של אני אצא החוצה כרגע מהשוק, ימתין לראות מה קורה ואז ייכנס, הדברים בדרך כלל קורים בעולם הטכנולוגי של היום בצורה מאוד מאוד מהירה, ומי שעושה את זה כמעט בוודאות יקבע הפסדים. אני רוצה להוסיף עוד משהו, זה שכשאנחנו מסתכלים על ההון, אנחנו לא מסתכלים עליו כשכבה אחת, אלא על שכבות שונות לפרקי זמן שונים, מה שאנחנו קוראים ניהול טווחי ההשקעה. ולכן, כאשר אנחנו, גם אם אנחנו מזהים תנודתיות גבוהה באזורים הבינוניים או הארוכים, זה פחות אמור להשפיע עלינו, כי יש לנו את הטווח הקצר שהוא אמור לשמש לנו לכל הצרכים המיידיים של השנתיים-שלוש הקרובות. ולכן תנודתיות בתיק היא לפעמים היא מציקה, אבל אנחנו צריכים להסתכל על זה בלייר המתאים מבחינת פרקי הזמן, ולרוב כאשר יש תנודתיות או ירידות, אנחנו חייבים להתחיל לחשוב על זה בתור הזדמנות. כמו ששחר אמר, זאת הזדמנות לפעמים לעשות פעולה שתשפר את מצבנו בטווח הארוך, מבחינת צורת. יש עוד משהו שם? אני רואה שרות ביקשה שנשלח לה חומר, נשלח אחר כך מי שיבקש, מי שרוצה שנשלח לו חומר שיפנה אלינו בפרטי, ואנחנו נעביר את המצגת אליו, אין שום בעיה. אוקיי, אני חושב שאנחנו נעצור כאן. תודה רבה לכולם על ההקשבה, וכמובן שמי שרוצה יכול לדבר איתנו על כל נושא ועניין. שחר, עוד משהו? זהו, גם תודה רבה על ההקשבה באמת ושהצטרפתם, ואנחנו נמשיך לעדכן אתכם, ותרגישו חופשי לפנות אלינו. שיהיה ערב טוב ושקט, בשורות טובות. אמן ואמן.